יצאנו, כלנית מצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בידי הרב. שביל ישראל מתחיל בקיבוץ דן, אוקיי? מי יודע מה זה קיבוץ? שקט והקשה, היי! שקט והקשה, היי! כל קבוצה מקבלת הר חרמון. הר חרמון. יש לכם הר חרמון, שבתוכו וואו! יש שלג! לא מתאים. וכאן יש את הכנרת. את הכנרת. עכשיו זה תחרות. תחרות. כל פעם לוקחת שלג אחד. ומעבירה. מעבירה. בגדי קטן, בגדי קטן, אל המעיין, בגדי קטן, בגדי קטן, השלום לו, השלום לו, ללבן בן בתואל, ללבן בן בתואל, השלום לו, השלום לו, ולרחל. אז מאוד עייפנו והביתה שבנו, שמש כבר יורדת ומאוחר, רק בתוך הדשא